יש מישהו הניזוק משמעותית מהמאבק שבין המשרד להגנת הסביבה לנמלים השונים ולמשרד התחבורה, הרי שזהו משתמש הקצה המסתכל בחוסר עונים על הנמל המושבת, כשהתוצאה היא הסחורה שלו הלקודה בבטן האונייה יום אחר יום אחר יום. האונייה עומדת, מטען לא נפרק, מסעיות ממתינות והמונה דופק. האונייה כזאת מחירה משתנה מעת לעת, יכולה להגיע בעיתות מסוימות למחיר של כ$100,000 ליום. כל עלות נוספת מוכפלת בעשרות אלפים, ולכן בסופו של דבר המחיר הוא מחיר גבוה במערכת שהשוליים שלה של רווח או של יתרה להוצאות קבועות הם מאוד מאוד מצומצמים. קודם כל מי שמשלם זה היבואנים, אחר כך זה המפעלים שמייצרים, ובסופו של דבר אם רוצים או לא רוצים, כל עוד המפעלים קיימים, אז זה יתבטא במחיר המוצר לצרכן. וכאשר מדברים במדינה שרוצה להוזיל את יוקר המחיה, היא פועלת בעצם, כאשר היא לא מתואמת בין הידיים השונות שלה, להעלאת יוקר המחיה. הגיע הזמן שהמדינה תתאם את הפעילות שלה, כך שהאזרח יוכל לקיים את כל מה שהיא מבקשת. עבודה, יעילות, ומוצר שבסופו של דבר יכול להתחרות בשוק ולהוריד את יוקר המחיה.